שלום ילדים, מה שלומכם? שמי רותם סיקולר מסה, ואני הגעתי היום כדי ללמד אתכם שיעור מיוחד במינו. משהו שהשארתי לעצמי כמזכרת ממש כשהייתי בת גילכם. תכף תבינו הכל. מוכנים? יאללה, יוצאים לדרך. מה נלמד היום? נחקור יחד את תכונות התיבה. מה אבקש מכם להביא לשיעור? הרבה מאוד ציוד, אז שימו לב. אבקש מכם למצוא תיבה בבית. כל תיבה שהיא שיש לכם, קופסה של קורנפלקס, קופסה של מזון שסיימתם לאכול, אולי קופסה של משחק, משחק קופסה, כל תיבה שיש ברשותכם, תביאו אותה. בנוסף, אבקש מכם להביא גם דפים צבעוניים. יכולים גם להיות דפים לבנים, זה גם בסדר. בנוסף, נייר דבק. נייר דבק, אם יש לכם וושי טייפ בצבעים שונים, זה יהיה נפלא. אם יש לכם נייר דבק בצבע אחד, זה גם נהדר. והדבר האחרון, פלסטלינה, או דבקיות, מדבקות קטנות. מוכנים? דקה אחת ואנחנו חוזרים. כיף גדול שחזרתם, והנה אנחנו מתחילים. מה אנחנו כבר יודעים? אנחנו כבר יודעים למיין מצולעים. הגדרנו כבר, ואנחנו גם מכירים את התכונות של הריבוע והמלבן, ומכירים את המושגים צלע, קודקוד ואלכסון. והנה עכשיו אנחנו באמת באמת יוצאים לדרך. כשהייתי בת גילכם, בערך בת 10, גרתי בחיפה רחוקה, לפחות רחוקה מכאן, בתל אביב. גרתי בחיפה והשארתי לעצמי בתוך תיבה, נעלתי מזכרת. את הדבר שהכי אהבתי. אספר לכם, זה היה בשנות ה-90. השארתי לי בתוך תיבה את הדבר שאני הכי אוהבת בעולם. אבל כדי שאף אחד לא ייגע בזה, נעלתי את התיבה בשרשרת גדולה ומנעול. לא מזמן מצאתי באחד הארונות של הבית את התיבה הזאת. אני לא זוכרת מה היה שם. אני רק זוכרת שהשארתי לעצמי פתק. פתק על התיבה. וזה מה שכתוב בפתק. אם תחקרו את תכונות התיבה, תוכלו לגלות את הקוד המכיל 4 ספרות לפתיחתה. וואו, כל כך מרגש אותי. אני חייבת לגלות מה השארתי בתיבה. יש לי כל מיני ניחושים, אבל אני חייבת לפתוח אותה. ובמפגש הקרוב שלנו, אתם תעזרו לי. ביחד, אנחנו נחקור את תכונות התיבה עד שנצליח למצוא את הקוד שיפתח אותה ונגלה מה השארתי לי אי שם בשנות ה-90 כשהייתי בת 10. ממש בת גילכם. לפני שנתחיל, בואו נזכר. מהי תיבה? תיבה היא גוף המורכב רק ממלבנים. בואו נחשוב יחד. מי מבין הגופים הבאים הוא גוף, הוא תיבה, הוא גוף שהוא תיבה, בדיוק לפי ההגדרה שעכשיו הגדרנו. האם גוף א' הוא תיבה? האם גוף ב' הוא תיבה? אולי גוף ג' הוא תיבה? מה אתם אומרים? גוף ד' זו תיבה? גוף ה' אולי זו תיבה? או שאולי גוף ו', הגוף הזה הוא תיבה? ננסה להיזכר ונזכיר שוב את ההגדרה למהי תיבה. תיבה היא גוף המורכב רק ממלבנים. אם כך, מי מבין הגופים הבאים הוא תיבה? גוף א' לא מורכב רק ממלבנים. אז גוף א' הוא לא תיבה. גוף ב', אולי הוא תיבה? תיבה היא גוף המורכב רק ממלבנים? לא. הגוף הזה לא מורכב רק ממלבנים. מה עם גוף ג'? האם הוא תיבה? כן,
הוא מורכב באמת רק ממלבנים, אז נשאיר אותו. מה עם גוף ד'? האם הוא תיבה? לא, זה גוף שלא מורכב רק ממלבנים. מה עם גוף ה'? אולי זאת תיבה? כן, אני רואה מלבנים, מה איתכם? מה עם גוף ו'? האם זאת תיבה? לא, אני לא רואה רק מלבנים בגוף הזה. אם כך, נשארנו עם שני גופים, גוף ג' וגוף ה'. שניהם תיבות. אלה גופים המורכבים רק ממלבנים. שימו לב לקובייה שהופיע לנו שם, קוביית המשחק שכולנו מכירים. קובייה מורכבת באמת ממלבנים, אבל מלבנים מיוחדים, מריבועים. הקובייה מורכבת רק מריבועים שהם שווים בגודלם. ריבוע הוא גם מלבן, ולכן אפשר לומר שתיבה שכל פאותיה הן ריבועים נקראת קובייה. זוכרים? נחזור לתיבה שהשארתי לי אי שם בגיל 10, בשנות ה-90 בחיפה. אני כבר מתה לפתוח אותה ובטוחה שגם אתם, ולדעת מה קורה בה. ואם נזכר מה כתבתי לי בפתק שהשארתי לעצמי כדי שאני אזכור את הקוד, אז כתבתי לעצמי שאם אנחנו נחקור את תכונות התיבה, נוכל לגלות את הקוד המכיל 4 ספרות לפתיחתה. זה הזמן להתחיל לחקור את תכונות התיבה, ואתם תעזרו לי. קדימה, מתחילים. נחקור בהתחלה את פאות התיבה. אחר כך נחקור את צלעות התיבה, שהן נקראות גם מקצועות. ולבסוף נחקור את קודקודי התיבה. ובסוף נגיע לקוד בין 4 ספרות שיפתח את התיבה. נתחיל. המלבנים שעליהם דיברנו מקודם שמרכיבים את התיבה, נקראים פאות. שימו לב, אבקש מכם לקחת עכשיו את הדפים הלבנים. זוכרים שביקשתי בהתחלה דפים לבנים או צבעוניים? אבקש מכם לקחת, ומיד אנחנו ביחד נבדוק כמה פאות, כמה מלבנים יש בתיבה. אבקש מכם, הנה פאה אחת שאני סימנתי אותה. אתם יכולים לראות ממש כמו עם דף צבעוני, דף בצבע כחול. אבקש מכם לקחת את הדפים הצבעוניים שלכם, ואם אין לכם זה ממש בסדר. ובואו ננסה לבדוק כמה פאות יש לנו. פאה היא גם מילה נרדפת למילה צד. כשאנחנו בודקים כמה פאות יש לתיבה, זאת אומרת כמה מלבנים מרכיבים את התיבה, אנחנו בודקים גם כמה צדדים יש לתיבה. בעזרת הדפים נוכל להניח ולבדוק כמה פאות יש לתיבה. את המספר אנחנו נכתוב כמספר הראשון, הספרה הראשונה, בקוד לפתיחת התיבה. אז זה הזמן עכשיו שלכם. כמה פאות יש בתיבה? העזרו בהדבקת דפים צבעוניים, בדיוק כפי שהסברתי לכם. מוכנים? 2 דקות וחוזרים.
אז מה אתם אומרים? כמה פאות, כמה צדדים, כמה מלבנים יש בתיבה? בתיבה יש 6 פאות, 6 צדדים. 2 בסיסים מלמעלה ומלמטה, ו4 מלבנים במעטפת. סך הכל 6 פאות, 6 צדדים. 6 מלבנים מרכיבים את התיבה. אם כך, הספרה הראשונה בקוד היא 6. יש, אנחנו ממש ממש מתקרבים, ויאללה ממשיכים לתכונה נוספת של התיבה ונגלה ספרה נוספת, או אפילו 2 מהקוד שלנו. אז עד עכשיו חקרנו את פאות התיבה, ונחקור עכשיו את צלעות התיבה, המקצועות. לצלעות של התיבה קוראים גם מקצועות. אתם מכירים בגוף, במצולה, אנחנו קוראים לכל קו ישר, אנחנו קוראים לו צלע. גם בגוף אנחנו קוראים לכל קו ישר צלע. שם נוסף הוא המילה מקצוע. בואו נבדוק יחד כמה מקצועות יש בתיבה. כדי לעשות את זה, אני מזמינה אתכם להשתמש בדבק נייר, או וושי טייפ, אם אתם מכירים. בכל מיני צבעים ובכל מיני הדפסים, בואו ננסה ביחד להדביק על צלעות, על המקצועות של התיבה, להדביק דבק נייר ולבדוק כמה צלעות, כמה מקצועות יש לתיבה. מוכנים? 2 דקות ואנחנו חוזרים. אז מה אתם אומרים? כמה צלעות יש לתיבה? כמה מקצועות יש לתיבה? בתיבה ישנן 12 צלעות. 12 מקצועות? אם כך, המספר הבא, הרווחנו 2 ספרות, את המספר 12 לקוד. יש לנו כבר 3 ספרות מתוך 4. וואו, תכף אנחנו מגלים ותכף פותחים את התיבה. מה עשינו עד עכשיו? חקרנו את פאות התיבה, גילינו שיש 6 פאות לתיבה. חקרנו גם את צלעות התיבה, את המקצועות, וגילינו שיש 12 צלעות לתיבה. ועכשיו נשאר לבדוק כמה קודקודים יש בתיבה. אם כך, בואו נגדיר קודם מהו קודקוד. קודקוד הוא נקודת המפגש בין צלעות התיבה. בכל פעם ששתי צלעות נפגשות, נקודת המפגש נקראת קודקוד. הפעם נעזר בפלסטלינה. קחו את הפלסטלינה שיש לכם בבית, או שתיקחו את הדבקיות, מדבקות קטנות, עגולות או מרובעות, זה לא משנה איזה שהן מדבקות, והדביקו על כל אחד מקודקודי התיבה,
ונבדוק יחד כמה קודקודים יש בתיבה. מוכנים? שתי דקות ואנחנו חוזרים. חזרנו. אז אתם הדבקתם דבקיות או פלסטלינה על קודקודי התיבה, וכמה קודקודים גיליתם שיש בתיבה? בתיבה ישנם 8 קודקודים. 4 קודקודים נמצאים בבסיס העליון, ו4 קודקודים נמצאים בבסיס התחתון של התיבה. אם ככה, יש לנו את הספרה האחרונה, בקוד. מה אתם אומרים? נפתח את התיבה? אני כבר ממש משתוקקת לפתוח אותה. אבל שנייה לפני, עוד רגע אחד קטן, רק נזכר מה עשינו. כדי לפתוח את התיבה, השארתי לעצמי פתק. זוכרים? כתבתי בו שאם אחקור את תכונות התיבה, אצליח למצוא את הקוד, את הקוד שפותח את התיבה. חקרנו את פאות התיבה. אחר כך גילינו כמה צלעות או מקצועות יש בתיבה. ולבסוף בדקנו כמה קודקודים יש בכל תיבה. ועכשיו הגיע הזמן, הגיע הרגע לפתוח את התיבה. אז בואו נתחיל. הספרה הראשונה היא 6. 6 פאות לתיבה. שתי הספרות הבאות הן 1 ו-2. כלומר, 12. 12 צלעות התיבה. והספרה הרביעית והאחרונה היא הספרה 8. 8 קודקודים לתיבה. אוקיי, זה הזמן לפתוח ולגלות מה השארתי לעצמי. אי שם, בשנות ה-90, בחיפה. מה זה היה? וואו. אני כבר ממש ממש מתרגשת. אני לא מאמינה! זה הדיסק של הלהקה האהובה עליי! להקת היי פייב, להקת הבנים היי פייב בשנות ה-90, הייתה להקה שאני הכי אהבתי בעולם. תשאלו את ההורים או את המורה שלכם. זה כמו נועה קירל או מרגי של היום. וואו, עכשיו אוכל לתת לילדים שלי גם לשמוע, גם לתלמידים שלי בכיתה וגם לילדים שלי בבית, הם יוכלו להקשיב לדיסק של להקת הבנים היי פייב. יש. נחמד, לא? נסו את זה בעצמכם. אולי תשאירו לעצמכם מזכרת שבעוד 20 שנה תוכלו לפתוח, תשאירו לכם קוד, קוד סודי, תחשבו על זה. בואו נמשיך. אנחנו נסיים ונסכם אחרי האושר הגדול, ורגע לפני שאני הולכת להקשיב לדיסק האהוב עליי בעולם, נסיים ונסכם בזה שתיבה היא גוף המורכב רק ממלבנים.
המלבנים שהתיבה מורכבת מהם נקראים פאות. פאה היא גם מילה נרדפת למילה צד. בתיבה ישנן שש פאות. בתיבה ישנן גם 12 צלעות. צלע, או במילה אחרת מקצוע, זה הקו הישר המחבר, המקיף את התיבה. יש סך הכל 12 צלעות, 12 מקצועות לתיבה. בתיבה ישנם גם 8 קודקודים. שימו לב, זוכרים? קודקודים? הנקודה שמחברת בין צלעות התיבה. גילינו גם שתיבה שכל פאותיה הם ריבועים נקראת קוביה. ועכשיו זה הזמן שלכם. התבוננו סביבכם. חפשו חפצים שצורתם תיבה. נסו למיין אותם לפי הפאות, הצלעות, המקצועות, הקודקודים, וחפשו גם דרכים אחרות למיין את התיבות שלכם. מה משותף לכל החפצים שמיינתם? נסו לחשוב על דבר אחד שמשותף. אולי תמצאו אפילו שני דברים משותפים או אפילו יותר. את התשובות שלחו למורה שלכם ושתפו את החברים. ואני בינתיים, אני אלך להקשיב לדיסק של i5. היה לי כיף גדול לפגוש אתכם. תודה גדולה שהצטרפתם לשידור, וניפגש בשיעור הבא. להתראות!